כעת אנחנו נכוון, נעשה בדיקה פונקציונלית ל-SSV בעזרת חנקן. איך אנחנו עושים את זה? כיוונו מראש את הפיילוטים שלנו. הפיילוטים שלנו מכוונים, אתם יכולים לראות את זה בסרטון הקודם שעשינו. פיילוטים במצב מקוון, הפיילוט הזה נמצא 1.6, זה נמצא ב-4 וזה נמצא ב-1.9. ה-SSV במצב סגור. הדבר הראשון שאני עושה, אני מפעיל את המערכת, מזרים בתוך האוויר. פותח את ברז היציאה ופותח את ה-SSV. לאט, נותן לאוויר לזרום, נועל את ה-SSV. המערכת זורמת, אני רואה שיש לי לחץ תקין של 1.5, מה שכיוונתי. זהו, אני יכול לסגור את ברז היציאה. סגרתי את ברז היציאה, המערכת, לסגור אותו לאט, תסגרו אותו מהר, ה-SSV יתרק. אני מוכן להזרמת חנקן, הדבר היחיד שנשאר לי לעשות זה שני דברים. לוודא שהברז של פורק הלחץ סגור, ולוודא ששני הברזים האלה ששולטים על הפיילוט, קווי חישה של הפיילוט סגורים גם כן. לא תעשו את זה, לא תוכלו לבדוק את המערכת. יש לי פה בלון חנקן, שאותו אנחנו נחבר לפה. מספיק סגירה ידנית, לא צריך לחזק את זה עם מפתח. סגרתי את זה. מה אני עושה בלון חנקן? אני מוודא שהברז שלי סגור, אני מסובב אותו עם כיוון השעון, כתוב פה מצב סגור עם כיוון השעון, אחרי זה אנחנו נפתח אותו. ובורג הכיוונון של הווסת של הבלון חנקן, במצב משוחרר לחלוטין, אני יכול לנער אותו. במצב הזה אני יכול להתחיל לעבוד. מה אני עושה? אני פותח את בלון החנקן. ועכשיו שחררתי 250 בר, כמו שאתם רואים פה, 250 בר בכניסה לווסת חנקן. עכשיו אני מזרים חנקן ואני שם את השעון דיגיטלי מולי, זה מאוד חשוב שיהיה מולי, צריך לעשות את הפעולה הזאת בעדינות. אני קודם כל מסובב את זה בכוח היד כמה שאני יכול, ברגע שאני לא יכול, אני לוקח מפתח שוודי, או כל מפתח אחר שבו אני יכול לסובב את הבורג הזה, ומסובב אותו ממש לאט. יש לי 250 בר, מסובב אותו לאט. סבלנות, אין לכם סבלנות שמישהו אחר יעשה את זה. זה הכל, זהו. שמעתם את ה-SSV נטרק, הוא נטרק ב-2.35. זה בדיקה פונקציונלית ל-SSV.